אפשר לראות את המטבח של גן הילדים. פה בחדר הזה על ארון ומתחת למיטה שכרגע הפכנו אותם נמצאו שני לבנות חבלה גדולות מאוד, מטען חלול שמוצמד לטנק, וכן שני שקים של תחמושת, כל אחד 15-20 קילו של קלאץ'. אפשר עכשיו לראות את התחמושת, הפרדנו אותה החוצה. שנייה. שני שקים של תחמושת כמו שאמרנו. תראה להם. כמו שאפשר להרים את זה. כתוב על זה קלאץ'. תביא לי רגע, נשים באור. סליחה, פיקה. כדור של פיקה.